עכשיו רושע. רושע כל הרעיון שלו, שזה צליל בסיס. אנחנו נתחיל מהצליל המוביל, מתחת לבסיס, ונרד מהשלישי. זאת אומרת, זה התנועה המרכזית. אני מתחיל. עכשיו בית אביב, סול במי דו רמי רמי סול במי דו דו פמי פמי רמי רמי דו דו רמי דו רמי פמי רמי פסול במי דו פמי רמי דו. ועכשיו רסט על היגע. פה לא להתבלבל, סילה ככה, סילה סול ממירה, לא סי, כן. זה לא טוב. ועכשיו חלק השני, נאווה, עכשיו בשונה מהבית לא יורדים מהעג'ם אלא ישר מחליקים סול רד רד סילה סול. עכשיו ג'רקה נזול נזול במיוחד פמירה פסול ידן משענת פדיס נזול נזול במירה דו פמירה מירה דו. עכשיו אני עושה את זה רציף. וחלק האחרון, מוחייר, חוסייני, ערבן וסוגר. סוגר כמו השלב השני, כמו שסוגרים את השלב השני. סול דו פמירה דו סידונה סול פסולה סולה פמירה דו סידונה. עכשיו ערבן סול אז כמו חלק השני פמירה פסול פדיס פסול פסול פמירה דו פמירה מירה דו. המהדרין יעשו רס. כן, זה הרעיון.